להשמיד כמה שיותר מחבלים ולכבוש שטח. זאת המשימה שלנו הערב. אנחנו המפקדים נוביל בכל התקלות. ההתקלות הראשונה, הרבה אגרסיביות, הרבה אש, לא לפחד. אם צריך גם מוציאים סכין ודוקרים את המחבל. אם כבר להיכנס ללבנון, אז עדיף לעשות את זה עם סגן אלוף אבי דהן, מפקד גדוד 931 של חטיבת הנחל. כשישראל יצא מלבנון לפני 6 שנים, הוא היה הקצין האחרון על הבופור, הוא זה שפוצץ את הבופור. כל מי שהיה בלבנון מושך איתו משהו מההיסטוריה ומהמקום הזה. נלחמת בו כל כך הרבה שנים, ואיבדת חברים מאוד קרובים לך, יש לו איזושהי פינה בלב. עוד דמות שאמרו לי בגדוד שכדאי לי להכיר הוא ביצ'ה, המ"פ ממוצא אתיופי. אמרתי לעצמי שמתישהו במהלך השהות שלנו בלבנון אני אמצא לכך את הזמן. די מהר התברר שמה שהולך לקרות לנו לא ממש יותר זמן להיכרות כזו. אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום, ותצעידנו לשלום, ותדרכנו לשלום, ותשמחנו לשלום, ותגיענו למחוז חפצנו לחיים ושמחה ושלום, ותחזירנו לשלום. ברוך אתה, אדוני שומע תפילה. היציאה שלנו היא מהבסיס הזה בצפון. די מהר אנחנו חוצים את גדר הגבול ונכנסים ללבנון. הרעיון הוא להגיע לכפר חולה, כפר שצה"ל לא נכנס אליו מאז הנסיגה. יש לנו כעת טיפוס של 2 קילומטר במעלה הגבעות שמובילות לכפר, כשאש של ארטילריה וירי מן האוויר מחפים עלינו בדרך. קשה, תן לי אש. יופי קשה, יופי קשה. קדימה, תחילת תנועה. לי אין מושג אם החיילים שאיתי פוחדים כמוני, אני גם ממש לא מתכוון לשאול. בכל אופן, דבר ראשון ששמים לב בתוך לבנון זה לשריקות של הפגזים והנפילות שנשמעות ומורגשות הרבה יותר ככל שמתקרבים. שמעת? לא שומעים אש. נכנסים לעיירה חולה, שידועה כעיירה אלימה ביותר בתקופת לבנון, עיירת חיזבאללה, שיעית, מובהקת. עיירה שעוד לא טיפלנו בה, עכשיו הגיע טוב. איך אתה מרגיש רגע לפני תקיפה? מתח בריא. תסתכל על הערוץ מאחוריך, קריית שמונה וכפר גלעדי ומרגליות, כל עמק החולה, ותמיד שתקיפה שלנו כאן, שומעת אנשים מתחתנו למטה. הגענו לכפר חולה. במצלמה שבה אני מצלם לא ממש רואים את הכפר, משום שמטבע הדברים אסור לי להשתמש בשום מקור אור. הדרך היחידה לשבור את האפלה המוחלטת כאן היא להצמיד לעדשה לרגע נשקפת לראיית לילה שנותן לי אחד החיילים. וכאן מתחיל הלחץ. לפתע ניתן לראות בתים, עצים, ורק לנסות לנחש מי מסתתר ואיפה. הפחד הגדול הוא שאנשי חיזבאללה, איפשהו כאן, גם מחפשים אותנו במשקפות כאלה, ואם הם יקלטו אותנו, הרי שירי מצידם לעבר חיילי הגדוד, כמו שקרה רק לילה קודם לכן בבין ג'בל, יגבה הרבה קורבנות. המבצעית פה, אני עובר פה. את הטור הזה אני עובר. אתה עובר פה למטה, זה נמוך. כן, זה נמוך. זה התקדמות איתי. אנחנו מפעילים עכשיו, יש ארטילריה כבדה פנימה לתוך הכפר עצמו, לתוך הקו. ששמעת עכשיו, זה יהיה ארטילריה שלנו. הטנקים פה מעלינו גם כן יורים פנימה.
אנחנו משתלטים עכשיו בית בית. חפק אחריי. טוב מאוד, יופי של פגיעה. הלאה, קדימה, קדימה. יואן, שם טוב. בוא, יואן. איזה בית זה? בוא. דאו! לאן, לאן? בשש. בסדר? ואז נתאר אותו מבפנים. כן. חיזבאללה מזהים תיאוריה שלנו ממרקבה. תכיר? אוקיי. יאללה, זרית. נו, ומה עם גולני? לא עובדים שם? עובדים. תדבר עם החטיבה, תראה למה אין לנו חיפוי ממערב. בנקודה הזו ברור לנו שכוחות חיזבאללה בדרך אלינו. מה שכרגע עוד לא ברור הוא כמה, אם בכלל, מצויים בבתים אליהם אנחנו נכנסים כרגע. רק כדי להמחיש את מה שלא ניתן לצלם כאן באפלה המוחלטת, חיילי גדוד 931 מחתרים כעת בית אחר בית ומתארים אותו. לאחד הבתים נכנס כוח של המ"פ ביצ'ה. אני והמצלמה שלי כרגע עם חיילים שמצויים בחזית הבית שליד. אבי, אחריך? טוב, זה כבר נשמע אחרת. זה לא רעש של ירי שלנו. כנראה שזיהו אותנו. יורים עלינו עכשיו מהבית פה ליד. כוח של חיזבאללה יורה מהבית פה ליד, ואני שומע חיילים צועקים. כנראה חיילים פצועים. חוליה רפואית לאחים, חוליה רפואית. חוליה רפואית. בוא איתי, אביב, בוא איתי. חוליה רפואית פה. נראה פצוע אחד ברגל. יש פצוע אחד, להירגע, חבר'ה, לא ככה, להירגע. נביא לנו מחלצים אחורה ותוקעים את הבית. כן! מה איתו? אבי לאט! אבי המגד מחליט להיכנס אל הבית שממנו נשמעים הפיצוצים והצעקות. בינתיים אנחנו חוטפים אש מנקודה אחרת. מישהו חטף. ריקי! שער נמוכים. ארז, מי זה כאן? אני לא יודע, אני לא רואה כאן כלום. כן! תבדוק מה זה, אם יש כאן חייל שלנו. לאט, אחד. שפר. ארז. אני לא זז מפה, אני רוצה להיות פה. דוקטור, חבר'ה, רק הקול שברקע הוא קולו של רופא בגדוד, דוקטור ארז, שמבקש כעת להגיע אל הפצועים בבית שבו מתנהלת הלחימה. יד, אני נכנס איתך אם אתה מכניס את הכוח הרפואי. ארז, אתה לא הולך לבד לשום מקום, אתה לא נפרד מדדוש, שום דבר ארז, אתה לא מתחס גם בלגן. מה שכן, תוך כמה שניות כבר מגיע אלינו אחד הפצועים לחילוץ וטיפול תחת אש. חבר'ה, לכולה את פופח חסק חשופים פה מדי. חבר'ה, סתמו את הפרס. איפה הדוקטור? מישהו ייקח את הנשק? מי זה פה שיכול לקחת את הנשק? דוקטור, התיקים שלכם פה.
אתה משאיר? עזוב, תן את היצע האב, בנט. אוקיי, דוקטור, אני מזיז אותו. יאללה, להפוך אותו לצד ימין. דוקטור, 2, 3. תיאורה על הגב, תיאורה על הגב. שום דבר, שום דבר מפה, שום דבר מפה. חזרה להפוך, 1, 2, 3. איפה הפציעה? אני לא מזהה את הפציעה. רק פנים, שיניים, אף. יש רסיס. איפה יש רסיס? שי, אתה שומע? כן. זה הדוקטור, אתה מזהה אותי? כן. מצוין, איפה עוד קיבלת רסיסים? איפה עוד? רק בפנים? 100%, אל תדאג, אנחנו נוציא אותך. לחסות את הפצוע. זה אותי? אחי, יפסה אחי. קרא לך שי, קרא לך? חסו אותו. מהמבצעית. שי, תמשיך לדבר איתנו, בסדר? אני רוצה שתמשיך לדבר. בינתיים אנחנו נשאר פה. אני לא רוצה לאבד אותך. רק כדי להבין, הטיפול בפצועים מתנהל כשברקע ממשיך הירי לכיווננו, ואי אפשר עדיין לפנות את הפצוע מחשש שיפגעו בנו. עיניים לבית כל הזמן! בינתיים, בבית לצידנו, נמשך הקרב, ידוע שיש בו מחבלים, פצועים שלנו, ומחסן תחמושת של החיזבאללה. אגב, הבואק מתוך הבית, זאת האש שמתחילה להתלקח. אל תעמדו מול הבית, יש תחמושת! יש תחמושת! לקט מהבית כולם, לקט מהבית, יש פה את הפועל למטה, פרחות! מי זה פה? אני. אחי, תעבור את הגדר, סמוך עליי, אחי. לקט לך להיות פה. היי, אנשים! אנגל בוא! תן יד! בסדר, אחי. תדר, יאללה! ככה נכנסה חוליה שלנו לסריקה כדי לתפוס את האיתור. הם נתקלו בפנים, הם זיהו תחמושת, ואחרי 2 דקות נתקלו בשני מחבלים, 2 ערוכים בפנים, יש לנו מ"פ פצוע ושני חיילים פצועים ברגליים. שי, מה קרה שם? נתקלתם? מה נצחק? במי? לא יודע, נכנסנו, ראינו משגר, ראינו שצריך להתכתב, וירו עלינו. מי צף? מישהו, בערבית. אוקיי. רגע. היד שלי, לא. היד יפה שלי. אל תזיז אותה. כואב לך כי אתה נח על סלעים, היא לא נפגעה. עמק. מה אתם עושים שם? עושה להם לו? שלא ידמם לתוך הלוח. תרימו קצת את הראש שלו, הוא לא צריך לשכב. אני רוצה לירוק. תסובב את הראש ימינה ותירק. סלעים, אחי, סלעים. תירק, על המפית. כן, אחי. יאן, הוא לא צריך לשכב עם הראש למטה. אני מוזיק. קצת להרים, שים לו את האפור שלו. שים לו את הקרע מתחת לראש. במקביל להתנהלות בבית, מתחילים כעת לזהות את המחבלים שיורים עלינו מסבך המטעים. חבר'ה, ב-360, המלוכלך כרגע יורד מערבה בסבך, להיות חזקים, יעילים קדימה, לסרוק. בייצ'ר! כולם, המחבל נמצא כנראה ממערב, יש עוד מחבל ממערב אלינו שיורד למטה לכיוון הוואדי. חלק מהכוח יוצא כעת כדי לקדם אותו. להיות מוכנים. זוז! קדימה, צא, קדימה. אתם שלישייה? כן. קדימה, עופו. בייצ'ר! בייצ'ר! יש מה להכניס עוד אנשים פנימה? יש חוליה רפואית! סוקרמן! יש כוח צפונית אליך! סוקרמן, איזה כוחות יש פה? חפ"ק פלחות! מי זה? אתה נשאר בחיפוי על הבית! שרו בחיפוי על הבית! יש לי עוד חוליה תקועה שם מאחורה. איפה? אביעד! רגע! נרגע כולם, כל הפצועים בחוץ, 2 מחבלים הרוגים בתוך הבית, כנראה עוד מחבל ארוך בצד המערבי. כולם לחלץ אחורה. חבר'ה, 2 מחבלים הרוגים בפנים, והבית מלא תחמושת, קדימה. אני מחפש, שו לאחור. מה עם הפצוע למטה? לקחו את הפצוע. לקטר את הבית, אולי יש פה עוד מחבלים. אבי המגד יצא כרגע מן הבית הבוער, יחד עם מפקדיו הוא חילץ את המ"פ ביצ'ה ויתר הפצועים, 5 במספר. הוא מספר על האש שירו המחבלים, בין היתר רימונים ו-RPG, ומה שמעניין, 2 המחבלים ההרוגים של החיזבאללה היו לבושים במדי צה"ל, מדוגמים.
אפילו עם המצנפת הזו על הקסדה. כדי להימנע כעת מבלבול במגע מולם, הגדוד מחליט להבדיל את עצמו מהם. כולם להוריד מצנפות מהקסדות. קדימה, להוריד מצנפות מהקסדות. למי שיש א' להדליק לשים על הקסדה. קדימה, שניים, תעברו. מי מחזיר אתכם? מישהו שיפתח לנו את השטח. אחי, מה שלך? תציל לי את ה... בסדר, אתה יכול בבקשה לברר מה עם המפה שלי? ביצ'ה? אני פה, אני חי ואני בסדר. חטף כדור ברגל, חטף כדור כנראה גם באזור החלציים. לא יודע בדיוק מה קורה, אבל עצם זה שמדברים איתו והוא מגיב, אוקיי, זה לא מצב אנוש. תעזור לי, אני רוצה... יש לי קצת את הכיסא. תרגיש טוב. תודה על הביקור. ביצ'ה המ"פ הגיע לבית החולים זיו פצוע במצב בינוני. פקודים שלו מכל שנותיו כמפקד לא מפסיקים להגיע למיטתו, וברגעים הפנויים הנדירים שיש לו, אנחנו משחזרים יחד איתו את מה שעבר עליו באותו בית. מה היה שם? בגדול נכנסנו לאחד הבתים שם. מצאנו שם טלפגות. ולא... אני לא עשיתי אחד ועוד אחד ולא הבנתי שיש שם איזה חוליה של חיזבאללה. חשבתי שזה כמו במקומות אחרים, פשוט השאירו שם את התחמושת שלהם וברחו לתוך הקסבאות. והסתבר שטעיתי. בנקודה זו, ביצ'ה עם כמה מחייליו מהפלוגה ממשיכים במסדרון, לא מודעים לכך שבחדר אליו הם מתקרבים מצויים שני מחבלים, חדר ששימש גם כמחסן נשק של החיזבאללה. המחבלים, כבר הזכרנו, לבושים במדים של צה"ל, ממתינים שהכוח יתקרב. מרגע ששמעתי את היריות והבנתי כאילו שפוגעים בקיר מולי, הבנתי שזה מכוון אלינו, ואז מתניה זרק רימון שם בתוך החדר. נכנסתי את הקנה שלי ורוקנתי מחסנית שלנו פשוט לתוך החדר. נראה לי בחסות האבק וכל הבלגן שם, אחד מהם הוציא את הקנה שלו החוצה והתחיל לרסס לימין ולשמאל. ואני מניח שזה השלב שבו נפגעתי ברגל. חטפתי כדור ברגל, ושנייה אחרי זה הרגשתי איזה משהו מפלח את אזור האשכים. החיילים שנפגעו במסדרון משיבים באש, רימונים נזרקים מהחדר ואליו, הבית כולו מתמלא עשן. קשה לראות, קשה לנשום וקשה לכוון. במהלך חילופי האש גם מתלקחים אמצעי הלחימה בחדר של המחבלים. אל תעמדו מול הבית, יש תחמושת! בכל אותו הזמן, חיילי הגדוד שמחוץ לבית מנסים להשיג את ביצ'ה בקשר. יש את המדונה, אתה מכשיר קשר באוזן פה. בשקט ששרר אחרי הפיצוץ הזה, יכלו לשמוע את הדיבורים בקשר. זה השלב כאילו שהם כנראה שמעו את הדיבור בקשר, והם זרקו לי רימון החוצה. לא, כאילו נצמדתי בשביל האדמה, ואני לא יודע איך ניצלתי, אבל כאילו רימון לא פגע, אפילו לא רסיס. לקחתי פשוט המדונה, הכנסתי לתוך הפה שאף אחד לא ישמע כלום. את האוזניה. ביצ'ה, שברגעים האלה מאבד הרבה דם, מנסה כעת לגרור את עצמו לעבר החדר הסמוך בבית. בשיחות שלי עם שרה, עם אשתי, די, אומרת, תשמור על עצמך, אבל לא רק בשבילן, כאילו לא רק בשבילי, אלא גם בשביל שתי הבנות שלך. זהו, זה כאילו, זה שלב שהייתי בטוח שאני עומד למות. לחשתי לעצמי שאני אוהב את שחר ואת שלב, וביקשתי סליחה משרה, אז שאני משאיר אותה לבד. בשארית כוחותיו מגיע ביצ'ה לחדר הריק, מוכן עם הנשק דרוך למקרה שמחבל ינסה לפרוץ פנימה,
ויוצר מחדש קשר עם חיילי הגדוד שבחוץ. אני עושה מכשיר קשר, מדבר עם שלומי, העתיקה מה שיקרה, אני יוצא החוצה, אני לא נשאר פה לאבד דם ולמות. עכשיו באתי לצאת, אומר לי, תקשיב, והמג"ד אומר, חכה רגע, אני אבוא לחלץ אותך. בוא איתי, אביב, בוא איתי. אולי רפואית פה. ואז הייתי כאילו כמה אבי שמח לראות שאני חי, אמר לי, ביצ'ה, אתה בחיים, אני בא לחלץ אותך. רמי, לשער על הציוד לשיחה לאבי. גדוד 931 של הנחל מגיע מלבנון חזרה לישראל. במקור היינו אמורים להישאר שם 3 ימים, אך בעקבות ההתקלות והטיפול ב5 חיילים שנפצעו, נגמר הציוד הרפואי, ואבי המג"ד החליט לעשות פסק זמן במבצע. חילוץ זה הכי קשה שהיה לי בחיים. תסביר, למה? תחת אש מסיבית, הבית בוער, 3 פצועים בפנים, מחבל יורה RPG בתוך הבית, דלתות מנהלות. בסוף, בתושייה של המפקדים פה והלוחמים כמו הרעות נכנסו לחלץ את החברים שלו. מה המצב? בסדר? אתה חוזר לשם? מחר חוזרים, מחר בעיה לחוזרים בתוך הכפר. אני הרבה שנים בצבא, והזכירו לי פה שיש לי לא מעט התקלויות כאן. הרגע שבו הרמתי את ביצ'ה בידיים ביחד עם אביב, זה היה הרגע הכי מרגש בחיים שלי. שכל הזמן הזה מה שעובר לי בראש זה איך אנחנו מוציאים אותו החוצה מביאים אותו הביתה לאשתו ולשתי הילדות שלו. גדוד שחם, אני גאה בכם על ההתקלות היום. עשינו מה שציפו מאיתנו. השמדנו 2 משגרים, השמדנו אמל"ח והרגנו 3 מחבלים. במלחמה גם יש נפגעים. לשמחתי כולם עכשיו בבתי החולים במצב קל, ביצ'ה מצב בינוני ומטפלים בו והוא יציב. כולם בבית החולים. ניסה מכאן עכשיו לבקר אותם. עולה! גרב! עולה! גרב! יש להם מורק מקום ספר לאחיות. מה שלומך? איך דאגו לכם? אוי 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 אוי. מה שלומך, גיבור שלי? תגיד. לא האמנתי שנגיע אליך, תאמין לי. לא האמנתי שנגיע אליך. בסדר, יקרה שאף אחד לא... כולם בסדר, כולם בסדר. זה חשוב. יאללה, גבר, אוהב אותך. טוב, תודה אבי. אוהב אותך. קדימה, תודה. אתה יכול בבקשה לברר מה עם המפה שלי? ביצ'ה? אנחנו מחזיקים לכם אצבעות, תחלימו, אוהבים אתכם כולם. ביצ'ה. חששתי עליך, ביצ'ה. איך אתה? הייתם שם גיבורים, איך שתפקדתם שם. גיבורים. זה הכל בסיסים של רימון? 1, 2, 3, 4, חסר לי 1. מה המצב? נקצר בעזרת השם. איך אתה? בסדר, בראש. כן. לראות שוב את הפצועים מזכיר לי את המחשבות שרצו לי בדרך חזרה מלבנון, מחשבות של איזה מזל שכולם כאן בחיים, וכמה פעמים הלילה זה היה כל כך קרוב. גדוד 931 הוא גדוד טוב, טוב מאוד. בחודש האחרון כבר הרגו יותר מ-30 מחבלים והשמידו כמויות אדירות של אמצעי לחימה. אבל איזה מאמץ ואיזה סיכון במלחמה על כל בית. הלילה הזה, במבצע מוצלח, תיארנו שכונה.
אם חושבים כעת על מבצע שמתרחב לכל דרום לבנון, צריך לחשוב על סדר גודל של אלפי תקלויות, אלפי רגעים כאלה. כל אחד בישראל, על פי השקפת עולמו, יחליט אם זה הדבר שצריך לעשות. ובאשר ללוחמי גדוד 931, הם בינתיים, ברגעים האלה ממש, בחזרה, עמוק בפנים, בתוך לבנון.